חלק בעצם מסדרת אירועי היוקרה שאנחנו עורכים, אחת לחודשיים. אנחנו עורכים את האירוע הזה כאן היום, בחודש מאי, אביב. זה חודש טוב ככה מה שנקרא להתחדשות ולאירועים, אנשים מאוד אוהבים, אנחנו רואים את זה, אנשים מצביעים ברגליים. אנחנו משווקים את רכבי היוקרה של לנד רובר וריינג' רובר כבר שנים רבות למעשה מרגע הגיעם לארץ. מדובר ברכבי שטח פרימיום ברמה הגבוהה ביותר, ולשמחתנו הרבה בשנים האחרונות יש להם הצלחה רבה. אנחנו מאפשרים הזדמנויות של נכסים חדשים שנותנים תשואה בפרויקט של כשנה של כ-30-35%. היכולת שלנו להיחשף למשקיעים בשוק ההון ולאנשים שמתעניינים בשוק ההון היא דרך אירועי יוקרה של אנשים ממגוון אוכלוסיות שונות שבאים ליהנות, לחוות אירוע מהנה ונעים, ודרך זה לעניין אותם בהרצאות מעניינות על נדל"ן, על שוק ההון. ובסופו של דבר אני מאמין שמקצועיות זה דבר שאי אפשר למכור אותו, זה דבר שצריך להבין אותו ולהכיר אותו, ובמידה ואנשים באמת יחשבו שהם הגיעו לגוף מקצועי וייחודי, אז אני סומך עליהם שהם יקבלו את ההחלטות הנכונות. בחרנו להשתתף באירוע של טופ אלפא, מאחר ואנחנו רואים פה את הסינרגיה מבחינת הלקוחות. הלקוחות של טופ אלפא זה לקוחות בעלי אמצעים, שמתאימים לנו מבחינת פרופיל הלקוח. וכמו כן, אני חושב שגם מבחינת הרמה האישית והרמה של האנשים, זה סוג הלקוחות שמתאים לנו. אירוע מוצלח, אירוע עם קהל תואם פחות או יותר, יין ברמה גבוהה לאנשים שבעצם מתאימים לדבר הזה, לא כל אחד קונה יין כזה. אנחנו קודם כל מאוד נהנים מהאירוע, הוא נעים, כיפי, אווירה נעימה, אנשים חייכניים. אנחנו מצפים עוד לראות תוצאות שאנחנו בונים על זה בהמשך. יש פה עשרות אנשים מפריים קלאב שמגיעים לאירוע, ואני מניח שגם קהל של טופ אלפא הוא קהל מצוין בשבילנו. החיבור הזה יביא תועלת, אני מניח, לשני הצדדים. עד כה הפידבקים שאני מקבל הם מאוד חיוביים, אם זה בהקשר של האוכל וסוג האנשים והאווירה, וזה בדיוק מה שאנחנו מצפים לשמוע. לקוחות של טופ אלפא יכולים להתאים גם ללקוחות של בלום, זה אנשים שמבינים מסחר, מבינים ביוקרה, מבינים באיכות ומחפשים את זה במחיר נגיש. כמובן שיש התעניינות בקרב הקהל יעד, מדובר באנשים שצמאים למידע, צמאים למישהו שיודע לנהל נכסים. טופ אלפא בתקופה האחרונה צוברת תנופה לא קטנה, מסיקור שאנחנו מקבלים גם בעיתונות הכלכלית, וזה ממש מחמם את הלב לראות את העניין שהציבור נותן בטופ אלפא.